עוד שנייה תזכיר. אין, אני לא פוטוגנית. לא, מה, אני לא עושה כלום. לא, מה? עכשיו בואו תראו מה זה אדרף. הלאה! אני לא מנת עכשיו בשבע בבוקר שעוד לא התעוררתי לחתוך סלט. אתה טרסית ואת ככה ואת ככה. יש בעייתיות קצת במשפחה, אני לא אתכחש לזה. ג'קי! אחותי ג'קי, עכשיו רק ללקוחות הוט.